מיכל הילדה החדשה שהגיעה לגן שלנו עם חיתול, למדה לשבת על הסיר. בבוקר אחד, אמא שלה הביאה אותה לגן ואמרה, אנחנו כבר לא צריכות את הסיר הזה. מיכל יושבת לבד בשירותים כמו גדולה. כל הכבוד. ואני הצעתי לתת אותו לעודד, התינוק של השכנים. אבל מיכל רוצה שהסיר הזה יישאר איתה עוד. אז מה את מציעה לעשות בסיר הזה, מיכלי? יש לי רעיון. אולי נשטוף אותו טוב טוב, ואחר כך נוכל למלא בו צבעים או כדורים. מה את אומרת? לא. לא? אז אולי נמלא אותו במים ונשים בתוכו דגים, ואז הוא יהיה אקווריום. לא. אז מה את מציעה שנעשה בו? בואי תגלי לי בסוד. מיכל ידעה שהיא לא צריכה יותר את הסיר, אבל היא לא רצתה לזרוק אותו לפח. רעיון מצוין. היום חוגגים את סיום המבצע המרשים, מבצע גמילה מחיתולים. באוניברסיטה, כדי לקבל תעודת PA, צריך ללמוד לפחות 3 או 4 שנים. אבל אתם מקבלים תעודת BA אחרת. תעודה של בוגר או בוגרת אסלה. הם עושים את התעודה הזאת. אפשר לתלות את התעודה בשירותים. אפשר לתלות אותה בחדר הילדים, בחדר שלכם. אפשר להדביק אותה למקרר, ואפשר סתם כך לשמור אותה למזכרת. הגננת אמרה שהגיע הזמן להגיד סוף סוף שלום לסיר, וזה לא קל מפני שלסיר הזה הטוסי כבר רגיל. אבל גם אנחנו הגדולים היינו עוללים בחיתולים, ואם ילדים, כמו אתם רוצים תעודת בוגר אסלה? תעודה כזאת מצורפת רק לקלטת המקורית.